בואו נפתור עכשיו משוואה, מה שנקרא משוואות שנפתרות על ידי הצבא. תראו, יש לנו פה סוגריים כאלה, x בריבוע ועוד x כפול, x בריבוע ועוד x מינוס 8 ועוד 12. אם נפתח סוגריים, אנחנו נקבל פה ביטויים לא ידידותיים, וגם נקבל עם x בשלישית, לא נוכל לפתור, לא נצליח לפתור את המשוואה הזו. ואז אנחנו צריכים להבין שכנראה אנחנו צריכים להסתכל טוב ולהתבונן. תסתכלו, אני רואה שיש לי פה x בריבוע ועוד x, וגם פה יש x בריבוע ועוד x. אני אלך לצד הרגע ואני אקרא ל-x בריבוע ועוד x, אני אקרא לו t. נחזור למשוואה, ובמקום כל פעם שנפגוש את הביטוי הזה נקרא לו t. יש לנו t במקום זה, כפול, סוגריים, יש לנו x בריבוע ועוד x, נקרא לזה t, פחות 8, ועוד 12 שווה 0. עכשיו הולכת להסתמן פה איזה משוואה ריבועית עם t, שאותה אנחנו יודעים לפתור. t בריבוע, t כפול מינוס 8 זה מינוס 8t, פלוס 12, שווה 0. ננסה טרינום, ננסה x מינוס 6, x מינוס 2, זה נותן לי פלוס 12, וזה נותן לי מינוס 8, יפה מאוד. הנה עוד פעם התבלבלות, זה t, לא x, בסדר? t. זה מהרגל שאנחנו פותרים עם x'ים. t מינוס 6, t מינוס 2. אז t1 שווה 6, ו-t שני שווה 2. זהו, אחרי שמצאנו את t, מה שאנחנו עושים, זה מחזירים את הביטוי המקורי שהיה. מי זה t? זה x בריבוע ועוד x. אז x בריבוע ועוד x, זה שווה ל-6, כי זה t. אפשרות שנייה, x בריבוע ועוד x שווה ל-2. עכשיו קיבלנו משוואות ריבועיות עם x'ים, שאותם אנחנו נוכל לפתור. x בריבוע ועוד x מינוס 6 שווה 0, העברתי לאגף. בצד הזה x בריבוע ועוד x מינוס 2 שווה 0. בואו ננסה לפתור את זה בעזרת טרינום. שני מספרים שנותנים לנו 6, זה 2 ו-3. מי יקבל את הפלוס? אתה תקבל את הפלוס. בסדר? כמובן שאתם יכולים לפתור את זה בעזרת המחשבון, נוסחת שורשים וכו'. או לשבת ולהקדיש איזה מחשבה ולראות מה הטרינום צריך להיות. אני מחפש ישר שני מספרים שהמכפלה שלהם זה זה, 6, והסכום זה 1, אחר כך אני מסדר את הסימנים. אז x יכול להיות 2, או x שווה מינוס 3, כי מינוס 3 יאפס את זה, ו-2 יאפס את זה. אפשרות שנייה, בואו נפרק פה גם טרינום, שני מספרים שהמכפלה שלהם 2, זה יכול להיות x, זה 1 ו-2. עכשיו אני רוצה להתאים את הסימן, שיהיה חיובי, אז יהיה פה פלוס, שווה 0. מתי הביטוי הזה מתאפס? כאשר x יהיה 1, 1 פחות 1 זה 0, ואז כל זה שווה 0. אפשרות שנייה, שכאשר x שווה מינוס 2, ואז מינוס 2 ועוד 2 זה 0, ואז כל זה 0. קיבלנו 4 פתרונות. למשוואה הזו יש 4 פתרונות שיגרמו לה להיות 0. x שווה 1, x שווה 2, x שווה מינוס 2 ו-x שווה מינוס 3. זה הכל, זה הסבר לשאלה הזו, שאלה קצרה, אבל חשוב להכיר את השאלות האלה כדי לפתח את הטכניקה, בעיקר אתם יודעים את זה בכיתה י'. זהו, בינתיים עד שאני אעבור לסרטון הבא, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. תודה, ביי, להתראות.